דני אנגלברג, כפר טרומן. אנחנו כאן בנינו בית של בן ממשיך. אנחנו גרים מתחת לציר נחיתה של נתב"ג. הבית מבודד אקוסטית בצורה פשוט פנטסטית. הבית חזק מאוד. הכל אצלנו תלוי פה על הקירות, ארונות, טלוויזיה. השיטה הזאת, אני ממליץ עליה מאוד. כי א', זה נתן לי אפשרות להוזיל את הפרויקט של הפנים ולהשקיע בחוץ, וב', 4 חודשים, בית עומד.